כל התורה על סטטוס 169, הלכות קידוש החודש פרק ג'. הלכה א', עדים שראו את החודש וצריכים ללכת לבית דין להעיד שראו את המולד. אם היה ביניהם ובין מקום שיש בו בית דין מהלך לילה ויום או פחות, הולכים ומעידים. ואם היה ביניהם יתר על כן, לא ילכו שאין עדותם אחר יום 30 מועלת. שכבר נתעבר החודש, הם כבר בכל מקרה יגיעו ביום הבא, והחודש באופן אוטומטי יתעבר. הלכה ב', עדים שראו את החודש הרי אלו הולכים לבית דין להעיד, ואפילו היה שבת, שנאמר אשר תקראו אותם במועדם, וכל מקום שנאמר מועד, דוחה את השבת. זה צריך לקרות בזמן עצמו, במועד עצמו, אפילו אם הוא בשבת. לפיכך, אין מחללים אלא על ראש חודש ניסן ועל ראש חודש תשרי בלבד, מפני תקנת המועדות. ובזמן שבית המקדש קיים, מחללים על כולם, מפני קורבן מוסף שבכל ראש חודש וחודש, שהוא דוחה את השבת. ג', כשם שמחללים העדים שראו את החודש את השבת, כך מחללים עמהם העדים שמזכים אותם בבית דין, אם לא היו בית דין מכירים את הרואים. ואפילו היה זה שמודיע אותם לבית דין עד אחד, הרי זה הולך עמהם ומחלל מספק, שמא יימצא אחר ויצטרף עמו. ד', היה העד שראה את החודש בליל השבת חולה, מרכיבים אותו על החמור ואפילו במיטה, ואם יש להם עורב בדרך, לוקחים העדים בידם כלי זין, דברים שבשבת הם אסורים. ואם היה דרך רחוקה, לוקחים בידם מזונות, אפילו ראו גדול ונראה לכל הירח, אז אומרים, טוב, אולי לא צריך אותנו. לא אמרו, כשם שראינו, אנחנו ראו אחרים ואין לנו צריכים לחלל את השבת. אלא כל מי שיראה החודש ויהיה ראוי להעיד, ויהיה בינו ובין המקום שקבוע בו בית דין, לילה ויום או פחות, מצווה עליו לחלל את השבת וללך ולהעיד. הלכה ה', בראשונה היו מקבלים עדות החודש בכל יום 30. פעם אחת נשתהו העדים מלבוא עד בין הערביים ונתקלקלו במקדש ולא ידעו מה יעשו. אם יעשו עולה של בין הערביים, שמא יבואו העדים ואי אפשר שיקריבו מוסף היום אחר תמיד של בין הערביים. עמדו בית דין והתקינו שלא היו מקבלים עדות החודש אלא עד המנחה, כדי שיהיה שהות ביום להקריב מוספים ותמיד של בין הערביים ועסקיהם. אבל ואם הגיע מנחה ולא באו עדים, עושים תמיד של בין הערביים. ואם באו עדים מן המנחה ולמעלה, נוהגים אותו היום קודש ולמחר קודש, ומקריבים מוסף למחר, לפי שלא היו מקדשים אותו אחר מנחה. מי שחרב בית המקדש התקין רבן יוחנן בן זכאי ובדינו, שהוא מקבלים עדות החודש כל היום כולו, ואפילו באו עדים יום 30 בסוף היום, סמוך לשקיעת החמה, מקבלים עדותן ומקדשים יום 30 בלבד. הזין, כשמאמרים בית דין את החודש מפני שלא באו עדים כל יום 30, היו עולים למקום מוכן ועושים בו סעודה ביום 31, ביום שהוא אחרי ה-30 יום של החודש הקודם, שהוא ראש חודש, ואין עולים לשם בלילה, כשנכנס הלילה של 31, אלא בנשף קודם עולות השמש, ואז את הסעודה עצמה עושים כבר ביום, ואין עולים לסעודה זו פחות מ10, צריך מניין של יהודים, ואין עולים לה אלא בפת של דגן ותבשיל של קטנית, ואוכלים בעת הסעודה. וזוהי סעודת מצווה של עיבור החודש אמורה בכל מקום, ואיננו בעצם לפרסם שהיום הוא ראש חודש. הלכה ח', בראשונה כשהיו בית דין מקדשים את החודש, היו מסיעים מסורות בראשי הערים, כדי שידעו הרחוקים, יראו ככה את המסורות, את הלפידים, וידעו שהתקדש החודש. מי שקלקלו הכותים שהיו מסיעים מסורות כדי להטעות את העם, התקינו שיהיו שלוחים יוצאים ומודיעים לרבים. ושלוחים אלו אינם מחללים את יום טוב ולא את יום הכיפורים, ואין צריך לומר שבת, שאין מחללים את השבת לקיימו, אלא לקדשו בלבד, רק בשביל עדות שנועדה בשביל קידוש החודש. על 6 חודשים היו שלוחים יוצאים, על ניסן מפני הפסח, כדי שידעו מתי לעשות את פסח, ועל אב מפני התענית, הצום של 9 באב, ועל אלול מפני ראש השנה, כדי שישבו מצפים ביום 30 לאלול. אם נודע להם שקידשו בית דין יום 30, נוהגים אותו היום קודש בלבד, כמו שנראה בהמשך, אותו היום נהפך בעצם להיות הראש השנה, ואם לא נודע להם, נוהגים יום 30 קודש ויום 31 קודש, עד שיבואו אליהם שלוחי תשרי, ועל תשרי מפני תקנת המועדות, יש לנו את יום כיפור, ואחר כך את סוכות, ועל כסלו מפני חנוכה, ועל אדר מפני הפורים, ובזמן שבית המקדש קיים, יוצאים אף על אייר מפני פסח קטן. וכן ניסן ושלוחי תשרי אין יוצאים אלא ביום ראש חודש, אחר שתעלה השמש, עד שישמעו מפי בית דין מקודש. ואם קידשו בית דין בסוף יום 9 ו-20, כמו שאמרנו, ושמעו מפי בית דין מקודש, יוצאים מבערב. ושלוחי שאר 6 חודשים, יש להם לצאת מבערב אחר שנראה הירח, אף על פי שעדיין לא קידשו בית דין את החודש, הואיל ונראה החודש, יצאו, שהרי למחר בוודאי מקדשים אותו בית דין. י"א, כל מקום שהיו השלוחים מגיעים, היו עושים את המועדות יום טוב אחד ככתוב בתורה. בתאריך שמגיע לפי המספר מהראש חודש שהשליחים מספרים להם שקידשו בבית דין, עושים אותו חג, לא צריך לעשות עוד יום חג. ומקומות הרחוקים שאין השלוחים מגיעים אליהם, היו עושים 2 ימים,
מפני הספק, לפי שאינם יודעים, יום שקבעו בו בית דין את החודש, איזה יום הוא. הלכה י"ב, יש מקומות שהיום מגיעים אליהם שלוחי ניסן, שהספיקו להגיע לפני פסח ולבשר מתי, באיזה יום בדיוק צריך לחגוג את הפסח, ואז חגגו יום אחד של פסח, אבל ולא היו מגיעים אליהם שלוחי תשרי, שעד סוכות, בטח עד יום כיפור, לא הספיקו להגיע. ומן הדין היה שיעשו פסח יום אחד, שהרי הגיעו להם שלוחים, וידעו באיזה יום נקבע ראש חודש, ויעשו יום טוב של חג הסוכות, 2 ימים, שהרי לא הגיעו אליהם השלוחים. אבל, וכדי שלא לחלק במועדות, התקינו חכמים שכל מקום שאין שלוחי תשרי מגיעים שם, עושים 2 ימים, אפילו יום טוב של עצרת, שהוא בוודאי, יש מספיק זמן מפסח לספור את 49 ימים של ספירת עומר ולדעת בדיוק מתי העצרת, אבל אם שליחי תשרי לא מספיקים להגיע אליהם, עושים את כל החגים יומיים. י"ג, וכמה בין שלוחי ניסן לשלוחי תשרי, כמה זמן חסר לשלוחי תשרי, שהם הולכים פחות משלוחי ניסן? 2 ימים, ששלוחי תשרי אינם מהלכים באחד בתשרי, ביום עצמו שאותו קידשו שהוא ראש חודש, מפני שהוא יום טוב, הרי הוא ראש השנה, ולא בעשירי בו, מפני שהוא יום כיפור. הלכה י"ד, אין השלוחים צריכים להיות 2, אלא אפילו 1 נאמן. בעדים צריכים כמובן 2 עדים, אבל בשליח שבא לספר למקום אחר, שבית דין קידשו את החודש, מספיק שליח אחד שהוא נאמן. ולא שליח בלבד, אלא אפילו תגר משאר העם שבא כדרכו ואמר, אני שמעתי מפי בית דין שקידשו את החודש ביום פלוני, נאמן, ומתקנים את המועדות על פיו. שדבר זה דבר העשוי להיגלות הוא לא ישקר בדבר שהולך להיגלות. ועד אחד כשר נאמן עליו. ט"ו, בית דין שישבו כל יום 30 ולא באו עדים, והשכימו בנשף, ועיברו את החודש, כמו שביארנו בפרק זה. ואחר 4 או 5 ימים באו עדים רחוקים, והעידו שראו את החודש בזמנו, שהוא ליל 30. ואפילו באו בסוף החודש, הם בעצם אומרים לבית דין, לא הייתם צריכים לעבר את החודש, הוא לא 30 ימים, הוא היה 29 ימים, וראש חודש צריך להיות יום לפני. מאיימים עליהם איום גדול, ומטריפים אותם בשאלות, ומטריחים עליהם בבדיקות, ומדקדקים בעדות, ומשתדלים בית דין שלא יקדשו חודש זה, הועיל ויצא שמו מעובר. ט"ז, אבל, ואם עמדו העדים בעדותן, ונמצאת מכוונת, והרי העדים אנשים ידועים ונבונים, ונחקרה העדות כראוי, וכן, מה לעשות? באמת, היה מולד הלבנה, והם ראו אותו ביום ה-30. אז מקדשים אותו, וחוזרים ומונים לאותו חודש מיום 30, הועיל ונראה היה י"ז, ואם הוצרכו בית דין, בגלל איזשהו צורך, איזושהי סיבה, להניח חודש זה מעובר כשהיה, להשאיר את החודש הזה מעובר, קודם שיבואו אלו העדים, מניחים, וזהו שאמרו, מעברים את החודש לצורך. ויש מן החכמים הגדולים מי שחולק בדבר זה, ואומר שלעולם אין מעברים את החודש לצורך, אלא הועיל ובאו עדים, מקדשים גם למפרע, ואין מאיימים עליהם. אין דבר כזה שיש איזשהו צורך, ומשאירים את החודש המעובר כמו שהיה. יראה לי, אומר הרמב"ם, שאין מחלוקת החכמים בדבר זה, אלא בשאר החודשים, חוץ מניסן ותשרי, או בעדי ניסן ותשרי שבאו אחר שעברו כבר הרגלים, כבר חגגו את החג בחודש הזה, שכבר נעשה מה שנעשה, ועבר זמן הקורבנות וזמן המועדות, אבל אם באו העדים בניסן ותשרי קודם חצי החודש, וזה לפני החג, מקבלים עדותם ואין מאיימים עליהם כלל, אין מה לאיים עליהם, אנחנו רוצים לדעת איזה יום מתאים לעשות באיזה יום היה קידוש החודש, וצריך לפיו לעשות את החג, שאין מאיימים על עדים שהעידו על החודש שראו בזמנו כדי לעברו. אבל מאיימים על עדים שנתקלקלה עדותם, שמצאו איזושהי הכחשה, משהו לא מסתדר כל כך עם העדות שלהם, והרי הדבר נוטה שלא תתקיים העדות ויתעבר החודש, אז במקרה הזה מאיימים עליהם כדי שתתקיים העדות ויתקדש בזמנו, וכן אם באו עדים להזים את העדים שראו בזמנו קודם שיקדשו בית דין, הרי אלו מאיימים על המזימים,